שבה השבת באה מנוחה. תראו ביום שישי. דוגמה שאני תמיד אוהב לתת אותה שנים. אני כל כך אוהב את הדוגמה הזאת, כל כך אמיתית, ואני תמיד אספר אותה. אתם מתפללים? ברוך השם, רוב הציבור פה הולך להתפלל כל יום מנחה וערבית. אתם רואים אנשים ביום רגיל, בדרך כלל, בין מנחה לערבית, פנים מנחה וערבית, נרדמים בתפילה? שימו לב, ביום שישי, לא מתחיל אתך בקיץ, עכשיו יש שעון קיץ, מתפללים בשבע ערבית. שעות פנים ארבע, ארבע ורבע, ארבע וחצי, לפני זה שהיה מוקדם, היה ארבע ורבע, נכון? ארבע ורבע, 12. אתה רואה אנשים בשיר השירי, הוא ככה, הוא, יש אחד אחר כבר, עושה ליווי לזה שאומר שיר השירים. מה? זה על הטרומבון, ההוא עם החצוצרה. בונה תזמורת מושלמת, והוא שיר השירים, ואתה שירים, יש לך להקה, יש לך פה לא שירים. תראה מה הולך כאן, מה זה? מישהו שיסביר לי איך נרדמים בארבע בצהריים אנשים שלא מסוגלים לישון ביום חול עד 12 בלילה. אתה יודע מה קרה? הגיע שבת, הנשמה הרגישה. אין סידורים, אין חדשות, אין ישנות, אין מתים, אין פצועים, אין... כלום! שקט! תן לי לעיות! תן לי שלווה! אנשים נוסעים להודו כדי לקבל תרפיה. אנשים לא צריך לנסוע להודו, אלינו לדתיים כל שבת, הודו מגיע עד הביתה, שנאמר, הודו לשם, קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותם. לאן אתה הולך? להודו? מהודו ועד כוש, לאן אתה הולך? נוסעים למזרח הרחוק, בוא למזרח הקרוב אח שלי, פה, מה צריך לארץ רחוק? תחיה באמונה, אתה תחיה באושר, נשמה. תבין, שבת זה מתנה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה. לך והודה להם לישראל, זה מתנה. מה אתה עושה עם המתנה הזאת? וגם מי שכבר שומר שבת, איך אני שומר את השבת? אני יודע הלכות, אני יודע איך מקיימים את זה? אני יודע להתעסק עם זה? אני לומד בשבת או שאני מבזבז את הזמן שלי בשבת על שטויות והבלים? זה נקרא גם חילול שבת. אתם יודעים שבהלכה כתוב שיש דיני דיבור בשבת, מה מותר לדבר בשבת ומה אסור לדבר בשבת. וזה נקרא חילול שבת. אדם שמדבר דברי חול בשבת זה נקרא חילול שבת. אדם שאומר ביום שבת, אתן לכם דוגמה, כל דבר שאסור לעשות בשבת אסור לומר בשבת שאני אעשה אותו. כגון, אני אומר, אשתי אל תדאגי, יום ראשון אני בונה לך פה ארון, חבל על הזמן. עשית עבירה. מותר לבנות ארון בשבת? אז אל תגיד שאתה תבנו ארון. יום ראשון אני נוסע בעזרת השם לתל אביב, אני אקנה לכם שתי עבירות. אחד אני נוסע, אחד אני אקנה. מותר לקנות? לא. מותר לנסוע? לא. אז מה אתה מדבר? לספר מה היה כבר, נסעתי, קניתי, בניתי, זה מותר.